שלום לכולם, היום אני מכינה עוף, כדורי עוף וזיתים ברוטב עגבניות. מתחילים. אני מתחילה עם הזיתים. יש לי כאן שתי קופסאות של זיתים ללא חרצנים. אני מביאה את הזיתים עם המים לרתיחה ואני מבשלת אותם 10 דקות כדי להוריד מעט את המליחות של הזיתים. אז נמתין לרתיחה. חלפו 10 דקות, זה הזמן לקבות להבה ולסנן את הזיתים מהנוזלים. סיננתי את הזיתים מהנוזלים, אני ממתינה לצינון ואני ממשיכה בהכנת התבשיל. כעת אני מכינה את הבסיס לכדורי העוף. אני מכניסה למאסטר סלייסר צרור פטרוזיליה, צרור כוסברה ובצל. כעת אני אקצוץ את כל הירקות שלי דק. כעת אני אכין את המסה של כדורי העוף. אני מכניסה לתוך קערה 700 גרם עוף טחון, את הירק שקצצתי, ביצה, 3 כפות קמח מצה, 3 כפות גדושות קמח מצה, כף אבקת מרק עוף, חצי כפית פלפל שחור גרוס וכפית שטוחה מלח. אני אניח כעת את המסה בצד ואני אמשיך עם התבשיל שלי. בסיר רחב על להבה בינונית אני מחממת 2 כפות שמן קנולה. כשהשמן ממש חם אני מוסיפה טבעות בצל דקות שחתכתי עם מנדולינה. יש לי כאן 2 בצלים גדולים, 2 כפיות פפריקה מתוקה בשמן, כפית קימל טחון, כפית מלח, אני נותן את התבלינים והבצל דקה, ועוד דקה חלקי העוף נכנסים לתוך הסיר. חלקי העוף נכנסים לתוך הסיר, האור מופנה כלפי תחתית הסיר. ואני אתגן את הבצלים עם העופות 10 דקות לפני שאני אהפוך את העוף. חלפו 10 דקות, אני הופכת את חלקי העוף ואני מתגנת אותם 10 דקות נוספות מהצד השני. חלפו 10 דקות, אני מוסיפה שיני שום, 7 שיני שום שפרסתי, 10 עגבניות גדולות מגורדות במגרדת גסה, 2 אני ממתינה לרתיחה, הרוטב רותח, אני שוב הופכת את חלקי העוף, אני מכסה במכסה, מנמיכה להבה ומבשלת את העופות עם הרוטב חצי שעה. חלפה חצי שעה, אני מוסיפה כעת את הזיתים שבישלתי וסיננתי ואני הופכת את חלקי העוף. אני מוסיפה מיץ מחצי לימון, ואני ממתינה כעת לרתיחה, אני מגבירה את הלהבה, ואני ממתינה לרתיחה. זה הזמן לטעום
לראות אולי חסר לי משהו בטיבול. אני מוסיפה כפית ממש שטוחה מלח. אני מפזרת אותה בסיר. כפית שטוחה פפריקה מתוקה. ושלושת רבעי כפית קימל. ערבוב קצר. להפזר את התבלינים עם הרוטב בסיר. אני רואה שהרוטב רותח. זה הזמן להנמיך להבה, לסגור במכסה. ולבשל חצי שעה נוספת. אני מרטיבה מדי פעם את העופות ברוטב, שיקבלו את הצבע של הרוטב. זה הזמן להוסיף את כדורי העוף לסיר. אני אעשה להם מקום. ואני מרטיבה כל כדור עוף שאתם מכניסים לסיר, תרטיבו אותם ברוטב הרותח. אני מגבירה את הלהבה. זהו. כעת אני סוגרת במכסה ומבשלת 10 דקות. חלפו 10 דקות, אני הופכת את כדורי העוף. אני סוגרת מכסה ומבשלת רבע שעה נוספת עד שהקציצות שלי מוכנות. קציצות כעת יציבות, אפשר להניח עליהן את חלקי העוף. זהו, תפשיר שלי מוכן, הוא פשוט, הוא טעים, הוא מדהים. זהו, נשמע במתכונים הבאים. תבשילים וחלומות, אתר אוכל אישי, ידידותי וטעים. מרגישים בבית.